אחד הדברים שתשעה באב אסור בהם זה איסור שיחה. חמישה עינויים יש לנו בתשעה באב שאסורים, אכילה ושתייה, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל ותשמיש המיטה. איסור שיחה זה אסור לסוח בשמנים, שמנים או קרמים, שהם עשויים לצורך תענוג האדם. יש אנשים שקמים בבוקר, שמים קרם לחות על הפנים, או יש אנשים שמשתמשים בקרם לחות על הידיים, או קרם לחות על הגוף. כל הקרמים האלה אסורים להשתמש בהם בתשעה באב. כל שיחה שהיא, בין אם היא בשמן או בכל סוג אחר של קרם לחות, אסור להשתמש בתשעה באב, אלא אם כן, זהו דבר שעשוי לצורך רפואה. אדם שיש לו פצעים, יובש, סובל מחתכים, יוצא בזה, ושם את הקרמים הללו או את השמנים הללו לצורך רפואה, לא אסור את זה חכמים. כל מה שאסור חכמים זה דווקא שיחה של תענוג, אבל שיחה של רפואה מותרת. לכן מי שיש לו חטטין בראשו, חטטין אלה פצעים. מי שיש לו פצעים בראשו ומשתמש בשמן כדי לרכך את הפצעים שבראשו, מותר לו להמשיך להשתמש בשמן הזה גם בתשעה באב. אבל רחיצה או קרם לחות ששמים על הפנים, אדם שרגיל לקום כל בוקר, יש אנשים שבמקום לרחוץ פנים במים, רגילים לסוך את פניהם בקרם מסוים, קרם של לחות. גם הקרם הזה אסור להשתמש בו בתשעה באב, ובכלל איסור של שיחה. וכן אסור חכמים נעילת הסנדל. נעילת הסנדל, כותב מרן בשולחן ערוך בסימן תקנ"ד, זהו דווקא סנדל או מנעל של עור. אבל כל סוגים אחרים של נעליים מותר להשתמש בהם. והטעם שיש לאדם נוחות מיוחדת, הרגשה טובה במיוחד מדבר שבא מן החי. כשאדם לובש או נועל על רגליו נעליים שעשויות מעור, שזה דבר שבא מן החי, יש לו מזה נחת רוח מיוחדת, מה שלא יהיה משום דבר אחר. הרגשה מיוחדת יש לו בזה. אז לכן, אף על פי שיש היום הרבה נעליים נוחות מאוד, יש נעליים שעושים בהם קריות אוויר, עושים בהם, אני יודע, קפיצים אולי, אני לא יודע מה שמים, כדי שיהיו נעליים מאוד נוחות לאדם. אף על פי כן, אמנם יש פוסקים שמחמירים בדבר הזה, כיוון שיש בהלכה שתי הגדרות מה הטעם שאסרו חכמים נעילת הסנדל. טעם אחד שירגיש קושי הארץ. כשהוא הולך ברחוב, ירגיש את קושי הארץ. טעם השני, שלא יהיה לו לאדם נחת רוח מהנעליים האלה, כמו שיש מנעליים של עור. אם נאמר שהטעם הוא מצד הנחת רוח וההנאה המיוחדת שיש, זה גם הרגשה של כבוד, נעליים של עור, יש בהם סוג מסוים של כבוד, סוג מסוים של אלגנטיות, סוג מסוים של הרגשת מכובדות, הרגשה טובה, הרגשת מיוחדות, זה הרגשה שאסור, זה הדבר שאסור אותו, התענוג הזה אסור אותו חכמים, או נאמר שצריך שירגיש בפועל את קושי הארץ. אם נאמר שצריך שירגיש בפועל את קושי הארץ, אז גם נעליים שעשויות מחומרים אחרים, אבל הן מאוד נוחות ורקות, האדם לא מרגיש את קושי הארץ, גם כן יהיה אסור להשתמש בהם בתשעה באב. ולכן יש פוסקים שמחמירים בהם. אבל להלכה אנחנו פוסקים, כפי שפסק מרן, שדווקא נעליים של עור, זה מה שעשו חכמים, ולכן שאר סוגי הנעליים, בין אם מעשויים מעץ, כמו שכותב מרן, של שעם או של גמי או של עץ, או של בגד וכיוצא בזה, הנעליים מותרות, ואתה יכול להוסיף היום של גמי כבר היה להם, אתה יכול להוסיף היום של פלסטיק, של איירספרינג, של מה שתרצה שנמצא שם בתוך הנעל, כל החמורים כולם, סניקרס כאלה וכיוצא באלה, קרקס כאלה וכיוצא באלה, גם כן הם מותרים להשתמש בהם בתשעה באב, ובלבד שלא יהיו עשויים מעור. לא החלק התחתון של הנעל ולא החלק העליון של הנעל. אפילו אם רק חלק מהנעל עשוי מעור, חלק עשוי מפלסטיק, אסור להשתמש בנעל הזאת. שאר הבגדים של עור לא אסרו חכמים. כל האיסור כאן הוא דווקא במנעל, נעליים של עור. חגורה של עור, בגד של עור, מותר להשתמש בו בתשעה באב, האיסור הוא דווקא בנעילת הסנדל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.